אנחנו הסכת ושמע ישראל. מקשיבים לי? כן, כן. אני חוזר, הבית כנסת הזה זה קרום בערב. ההורים שלה, אני מאמין שהיא נהנתה עד שהתחתנה, היא קיבלה את מה שהיה מגיע לה. אחרי שהיא התחתנה עם מישהו מצ'נה מנגלם, מחקו אותה מהרשימה. את כבר לא שייכת אלינו, את כבר שייכת לצ'נה מנגלם. וגם כשאני... למי שייך היום בית הכנסת? היהודי האחרון שנשאר זה הוא ואימא שלו. הוא ואימא שלו. הצד הקנייני שלו. הוא ואימא שלו. כל האורך הזה גם היום כן. גם עכשיו היא גרה, היא עכשיו בבית חולים, היא קיבלה אירוע מוחי. יש חנות, אחר כך חלק בית הבית. אחר כך חלק בית הבית. הנה ממול, היה אבא של איתה. ממול. Elias? This is my father Elias. Do you want to see his signature here? So, you want to see his signature here? For this documentation. You want to see us? You want to הוא קנה? אוכל בעבור חוץ? לא, זה פה. את הבית פה. זה שלו, זה שסבא שלו קנה את זה מהבית. אתה מצלם? 54. בוא'נה, תראה לאיזה. הוא כאן בית של סבתא של צורי. קראו לה סבתא קראו לה פוקמברטה לנייסי. למה פוקמברטה? קומה שנייה למעלה, שם הם היו גרים. ואבא שלך פה למטה, כאן למטה, היה בית דפוס. זה היה בית דפוס. בית דפוס, למה זה היו עובדים? זה לא רחוק, מה זה רחוק? רחוק חסים. בית דפוס היה פה למטה, והבית דפוס היה למטה. אבל כבר כמה ידיים. אין בתים? אין בתים? אז בשביל זה הוא אמר שהוא יד שני. זה בית דפוס של אבא שלו. אחר כך, אחרי שאמא התחתנו, אז היא שייכת כבר לצ'נה מנגלם. אחר כך אנחנו שלהם. היא הייתה חולה הרבה זמן, וכל הזמן שהייתה חולה הייתה באה לאמא שלה. אז אני נולדתי, אני פה, בגלל שהיא הייתה אצל אימא. גם כשאחי נולד, אז היא הייתה פה. וכשהיא הלכה לבית חולים, סבלה מכאבי בטן, כל מיני דברים, הייתה פה, הלכה לבית חולים, עשתה ניתוח בנדיצית ולא חזרה משם. אתם מתקיים באותו? Now you need your help because we're going to take photo all of us together, okay? Okay. שמתי לב שאתה... לא, למה יצאת? למה יצאת? למיטה מיותר. נו, איתן, מה אתה מספר על המקום? תגיד משהו, שומעים אותך. כן, אבל...
മിന്നും നിൻ കണ്ണാരമായി זה על מה רגע? מה רצית? רק רצית? תן לגיבה, לא? מה שאתמול... חבוד. לא, הוא הביא את זה בחלק מוסוף עכשיו הוא הגיע, הרגע הגיע. נגיד לגרשון. מה המצב? בוא תשתה, בוא. נגיד לגרשון, הוא לא יודע, אין לו טעם בכלל. קלה, קלה, קלה. לחיים, לחיים. לחיים. מתודלק לגמרי. איפה הוא מתודלק? איפה הוא מתודלק? רגע, כל עץ עושים את הדבר הזה? אתן בנות אל תתקרבו למטה. הנה הוא קשר, תראה הוא בבוקר, הנה קשר את זה, בטח הוא בבוקר מוקדם, הוא אתמול הוא קשר, ומה יש שם? הוא פצע אותו, הנה יש שם פרח. הנה הוא שוכר, הנה זה. നെഞ്ചിൽ നിലാവിൽ മൈലാഞ്ചിപ്പൂ തഞ്ചിയ കാത്തുമ്മ അവളുടെ മഞ്ചു തലോടാൻ മഞ്ചലിലെത്തി മംഗളമണിമാരൻ כאילו מותר או המפתיע? אבא זה מותר לזה. illegal electricity, you go work the dockyard, sometimes you taste something different thing very close because you stay outside, good flat, transport, other things, going and coming, flat system, too much. That's why always people living to life this life. עם מי אני נוסע? אחרי שאני אראה עם מי אני נוסע, נכון, והם החבר'ה שלי שהם מכירים אותי, הם כל הזמן עושים לי, מה קרה לך? מה קרה לך? תנו לי לראות עם מי יש לנו עסק, עם מי אנחנו, אחרי שראיתי עם מי שיש באמת חבורה כזאת של קבוצה כזאת שבאמת זה מתחיל מהראש ומסתיים מהמדריך שהוא מדריך אותנו כמו שצריך ולא נשכח והלאה בארגון ובכל ובחבר'ה שהם ממש נעימים וממש אווירה טובה. זה נדיר שבטיולים, תמיד בטיולים, לא משנה, כשלקחו אנשים וסגרו אותם חודש ימים ואמרו להם תהיו על ספינה, רבו ביניהם. פה באמת חבל על הזמן. זה באמת קבוצה מצוינת. ואני מאחל לעצמי שאני אזכה לנסוע עוד